הנקודה היא שהרבה מהשינוי שעברתי ימינה היה מההיכרות עם האקדמיה, עם דו-פרצופיות ואיזה זרם מוחלט שלעיתים נהדר ביקורת עצמית, שנדהמתי לגלות דווקא מהצד שמגדיר את זה כליברלי, ביקורתי, ביקורתי כלפי הכל, חוץ עצמו. אז דווקא אני מתכוון להמשיך לאקדמיה, ודווקא ההיכרות איתה הפכה אותי לימני יותר. זה לא, אני לא מפחד. כלומר, בשביל זה אני חי, כדי להביע את הדעות שלי. אם אני אשתוק, אז מה אני עושה שם בעצם?